4 5 6 7 8 9 לא, 10 1 2 4 5 7 8 9 10 לשמיים. את רוצה לשמיים? לזרוק אותך לשמיים, לקפוץ לשמיים? וואו! Oh my gosh, that's scary. עכשיו לקפוץ לשמיים? יאללה, לעמוד על הכתפיים. לשמיים? אז תבין שיקה. וואו! עוד פעם, אז תבין שיקה. וואו! לא? אדום. אז מה? אדום. אדום? כן. יאללה, תעמדי. לעמוד. בלי ידיים עכשיו. לא. עם ידיים? תעשי. רגל אחת למעלה. רגל אחת למעלה. Whoa, good רגל job. שנייה. טוב! What a yoga girl. איזה קרקס. בלי ידיים. Hi baby, wow, wow, that's scary. רוצה לעשות קראטה? Okay, bye. עכשיו Ella, bye. ביי. Bye. ביי. ביי.